מה שלומכם חברים יקרים? החלטתי ככה לעשות לכם הקדמה קצרה לפני שתצפו בסרטון הזה. לקח לי המון זמן באמת עם עצמי והתלבטויות. אחרי הרבה התלבטויות החלטתי שאני רוצה להעלות את הסרטון. זה לא היה פשוט לי. בסרטון הזה אתם תצפו באמת בטראומה אמיתית שחוויתי, בתחושה של סכנת חיים אמיתית. הרגשתי שזהו, שהם גומרים אותי שם החזרים האלה. היה לי נס, באמת נס מעל הטבע, שבשנייה האחרונה כשעצרתי כדי להתעמת איתם, ופשוט ממש כמה שניות לפני שהם התנגשו בי, הם כנראה לקחו בחדות שמאלה וברחו לתוך השיחים. בהחלטה של רגע, הם העדיפו לא לנגוח בי, לא יודע למה. אבל אתם תחוו איתי את הרגעים הכי מפחידים שלי שם, שהתעמתתי בטבע. אתם רואים, אני שוב בטבע, אני בעוד הזדמנות בטבע, אני כל הזמן בטבע, אני ממש חובב טבע ואוהב את זה. אז גם טראומה אחת או שניים לא יחלישו אותי. מה שכן, בסופו של דבר רציתי לראות את הסרטון הזה כי זה המטרה שלו, שאנשים ילמדו מטעויות. וגם שידעו שזה יכול לקרות. זה יכול לקרות, זה לא דבר צפוי, אבל זה נדיר, אבל זה יכול לקרות. זאת אומרת, תיקחו את זה בחשבון, זה הכוונה. אני מאז ומתמיד סוחב על הגז מדמיע. לא יודעת כמה זה יעיל נגד בעל חיים כזה גדול. אבל אני לוקח, זה נותן לי תחושת ביטחון במקומות הפראיים. כאילו למקרה חירום. באותו יום עוד הייתי עם המצ'טה, אז בכלל לכאורה הייתי עם כלים, אבל בינינו זה לא עוזר למפלצת ששוקלת טון ועוד שלוש כאלה שבאים עליך מכל הכיוונים. בכל אופן, תצפו בסרטון, תפיקו את הלקחים שלכם, אני את שלי הפקתי, תאמינו לי, ובתקופה הקרובה אני בטח לא אחזור על אותם טעויות, אבל זה בטבע, בנשמה שלי שאני לא יכול לעזוב את הטבע, אין מה לעשות. אז יאללה, תצפו. לא יודעת כמה תהנו, אם אתם אוהבים מימה, אז אתם תהנו. יאללה, בואו נתחיל. חברים, אני חזר בה. אתם רואים אותו? אתם לא רואים אותו, הוא מתחבא שם. אני עוד חי. חברים. לא יודעים אם מגורים, אתם רואים בדרך כלל. זה אבא, אימא וגורים. ואלה של אבא, לא כדאי לטפות איתם. מאוד מסוכן. עד שהיא מגורי, אני אעשה פה עיקוף. זה בדיוק על הדרך שלי. מאוד מסובך פה. מאוד מסובך פה, כל כאלה. ממש. חוק להם שובך את זה. לא תתקוף אותי. וואו, רק עליי, מפגר. אה, זה חזירים מטומטמים. לא תראו, הם רוצים לתקוף אותי, יאה, זה בלגן. עכשיו אתה מצ'טה פה איתם. לא יודע אם זה יעזור לי. אני אפשר מה. יאה, זה בלגן, איך אני אעבור עכשיו? וואי, וואי, וואי. כמה זה בלגן פה בנקודה הזאת. איפה המצ'טה? וואי, הם תוקפים אותי, אימאלה, הם תוקפים אותי, אימאלה. מהם איפה ארגז מדמיע? וואי, איזה בלגן. הם רצים אליי, איזה בלגן, חברים, תעזרו לי. אימאלה, זה טעום. נשים זכרה, לא רציתי לעבור. וואי, דבר רגע. אני מצ'טה. חברים, אני מצ'טה. הגז מדמיע. אני חייב לעבור. הכל היו... אני רוצה להתקיף אותי. וואי. אין דבר רגע. אני לא יודע איפה הם. אני מעלה, שלא תקיפו אותי פתאום. מה זה היה? אוי, מה לי שהם הלכו? וואי, זה טראומה. חברים, מה שאני עובר פה, אתם לא מבינים. פחד פחדים. הגזמתי הפעם עם החושך, זה הטעות.
אסור לחכות פה יותר מדי. כבר התחיל כמעט להחשיך, כבר שקיעה. לא ממש חושך יש אור, אבל מריחים את החושך באופק. הנה, אלה משוגעים החזרים האלה. תקשיבו, שלושה חזרים גדולים. אחת הייתה עם המון גורים, וכנראה שני זכרים גם. עכשיו, אני בדרך כלל עושה לפרות, לזה קיש קיש, זה עוזר. או בדיוק ההפך. הסתובבו אליי והתאבקו ריצה. בהתחלה הם רק הסתכלו עליי, עשו עם הרגליים. לא התרגשתי, זה כבר קרה לי בעבר. אבל כשהם התחילו לתפוס לכיווני ריצה, בתוך שנייה הם רצים במהירות שאנחנו, בני אדם לא מסוגלים להגיע לרבע מזה אפילו. אז זה לא דבר נעים בקיצור. הם עלולים לנגוח, אני ראיתי חזירים, חזירי בר בפעולה. זה לא החזירים של חיפה, חברים. זה חזירים רציניים של הטבע. וואו, זה היה מטורף. אחד המפחידים, מקווה שהם לא יחזרו עד לרכב. זאת אומרת, הרבה דרך.